50 דקות. תודה. תודה. תודה שבאתם לשדה התעופה ללוות אותי. באמת, מאוד יפה מצדכם שהתפניתם מכל התעסוקות שלכם ובאתם להגיד לי שלום, אז באמת אין לי מילים. יותר טוב שאין לי, כי כשיש לי זה לרוב שטויות, אז באמת. תודה רבה. סליחה, יש לי בדיקה ביטחונית. סליחה? כרטיס, שנייה. בבקשה. אוסטרליה, כן. מה זה? כיוון אחד, כן. למה כיוון אחד? כי אני טס כיוון אחד, למה לקנות הלוך ושוב? סליחה, למה אני טס כיוון אחד? כי אני יורד לאוסטרליה. למה לאוסטרליה? זה המקום הכי רחוק שמצאתי למפה. למה אני יורד? תגיד לי, כל השאלות האלה זה חלק מהפרוצדורה שלך פה? מסקרנות, אה? תגיד, יש לך הרפס? מסקרנות. מה אכפת לך למה אני יורד? אני יורד כי בא לי לרדת, כמו שאני אוכל כי בא לי לאכול. אולי אני יורד גם בגלל שאלות כאלה, למה אתה יורד? למה אתה נשאר? כמה זה עלה לך? כמה אתה מרוויח? למי התבעת בבחירות? למה אתה לא מתחתן? מה אכפת לך? עשה לי מהחיים. סלח לי שאני מתפרץ עליך ככה ואתה מעצבן. מה? שחרור מהצבא. אתה מצחיק אותי. לכל החיים. מס נסיעות, בטח, הנה, מס נסיעות, מס הכנסה, מס שבח, מס שלום הגליל, מס שלום אחותך. רגע, חשמל, מים, גז, טלפון, ארנונה, ביטוח לאומי, אגרה, חצי שני, תעודת לידה, תעודת זהות, תעודת בגרות, תעודת פטירה. גמרנו, החזרתי את כל החובות. אני יכול לחזור לזוז למטוס? סליחה? אם נתנו לי משהו להעביר, מה יש להעביר מכאן לאוסטרליה? נשק? יש. הפה. זה לא הורג, אבל זה יכול להזיק מאוד. סלח לי, באמת כל השאלות שלך מפריעות לי, אני פשוט ממהר מה זה ביד? דגל ישראל? למה אני לוקח אותו? כי אני ציוני. מצחיק אותך שאני יורד ואני ציוני, אתה יודע כמה ציונים חיים שם? מה זה? בכיס? איך אני אחגוג יום העצמאות בחוץ לארץ בלי? סלח לי, אבל כל השאלות שלך באמת, עוד שאלה אחת, בבקשה, מה? אם אני לא חושב לחזור לארץ, על מה אתה מדבר? אתה לא הבנת את העניין, אני בטוח חוזר. עוד 40-50 שנה. אחרי הכל, אין מקום יותר טוב למות מאשר בארץ. בארץ מעריכים אותך הרבה יותר אחרי שאתה בתוך הקבר. בתנאי שאתה יהודי, אם אתה מבין על מה אני מדבר. שימו לב הנוסעים לאוסטרליה. מכיוון שהשבת נכנסת בתוקף, נוסעים לאוסטרליה. מצחיק, אבל זאת עוד סיבה שאני עוזב את הארץ, בגלל שאני יהודי. אולי זה נשמע אווילי לעזוב את מדינת היהודים בגלל שאתה יהודי, אבל זאת עובדה. אני יהודי, מאמין וגאה להיות יהודי. בגלל זה אני נוסע לאוסטרליה. כי שם אני אוכל להיות יהודי אם אני רוצה. פה מכריחים אותי. מכריחים אותי לאכול איפה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, לנסוע מתי שהם אומרים לא לנסוע מתי שהם לא רוצים, לצאת לבלות מתי שהם אומרים לי לא לצאת לבלות מתי שהם לא רוצים, להתחתן עם מי שהם אומרים לי ומתי שהם אומרים לי, להיקבר איפה שהם אומרים לי ולצאת מהקבר מתי שהם רוצים. הנה אנחנו נמצאים בבית החייל.